מה קרה ב-15 באב, מה שמכונה במחוזותינו ט"ו באב? מה קרה ביום הזה? איזה עניין מיוחד קרה ביום הזה? אומרת המשנה, בסוף מסכת תענית, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. המשנה לא כותבת אבל סיבה, למה? היא רק אומרת את זה כמשפט, כאקסיומה. לא היו ימים טובים כאלה. אומרת הגמרא, כאשר היא דנה בדברי המשנה, שיש כמה וכמה טעמים ליום טוב הזה של 15 באב. האמוראים, חכמי הגמרא, נותנים, כל אחד נותן את הסיבה, מה שהוא למד מרבו. יום שהותרו שבטים לבוא זה בזה, אפשר להתחתן משבט אחד לשבט אחר, אישה משבט אחד יכולה להתחתן עם גבר משבט אחר. יום שהותר שבט בנימין לבוא בקהל, שבט בנימין שהיה מנודה אחרי הסיפור של פילגש בגבעה, קיבל אישור לחזור חזרה ולהתערבב בעם ישראל. יום שקלו בו מתי מדבר, אותם מתי מדבר במשך 40 שנה, שחפרו את קבריהם בתשעה באב אחרי חטא המרגלים, שמשה רבינו אמר לישראל, אתם פה תמותו במדבר, ובכל שנה ושנה בתשעה באב היו נפטרים עוד ועוד אנשים, עד שקלו מתי מדבר. מתי זה היה? זה היה ביום 15 באב, עד התברר לכולם שהגזירה בטלה, עברו 40 שנה והגזירה התבטלה. יום שביטל הושע בן אילה, פרוסטיות שהושיב ירובעם בן נבט על הדרכים שלא יעלו ישראל לרגל. ירובעם בן נבט, המלך הראשון למלכי ישראל, שאז היה את הספליט, ההפרדה שבין ישראל ליהודה, ואז הוא הושיב שם מחיצות, שומרים, שלא לתת לכל, לא לתת לאף אחד לעלות לירושלים, ובמקום זה היו אנשים הולכים לבית אל, למקדש האלילי שהקים ירובעם בן נבט. אז לאחר מכן, אחרי שנים שנים רבות של הפרדה ושל פיצול בין ישראל ליהודה, בא הושע בן אילה, כמדומני אחד מהמלכים האחרונים, או המלך האחרון למלכי ישראל, וביטל את הפיצול הזה, ביטל את המחיצות הללו. מכאן ואילך אפשר לעלות לירושלים, אפשר לעלות לרגל לבית המקדש. גם אותם אלה שהיו משבטי ישראל, לא רק משבטי יהודה. והטעם האחרון, יום שניתנו הרוגי ביתר לקבורה. לאחר מכן אומרת הגמרא, אחרי כל הרשימה הזו של הטעמים והסיבות לחשיבות ליום המיוחד הזה של 15 באב, אומרת הגמרא ככה, רבה ורב יוסף דאמרי תרוויו, אמרו שניהם יחד, גם רבה וגם רב יוסף, הם אומרים ההסבר האמיתי, הם לא אומרים שזה ההסבר האמיתי, אבל ככה זה נשמע מהגמרא, כמו שתכף נראה, יום שפסקו מלכרות עצים למערכה. ביום הזה הפסיקו לחתוך את העצים, עצי הלבנון, שהיו חותכים אותם לצורך הקורבנות בבית המקדש, אז היו עצי המערכה על גבי המזבח, העצים הללו הפסיקו לחתוך אותם ביום 15 באב, ולפי הפרשנות שנראה, ולפי לשונות חז"ל נראה, שביום הזה לא עבדו יותר. ביום הזה פסקו מלכרות עצים, וזה היום טוב המיוחד של 15 באב. אומרת הגמרא, דתניא, יש הוכחה מהברייתא, רבי אליעזר הגדול אומר, מ-15 באב ואילך, תשש כוחה של חמה. מהיום הזה ואילך החמה מתחילה להיחלש קצת, ולא היו קורטים עצים למערכה לפי שאינם יבישים. מכאן ואילך העצים הם כבר יותר לחים, ועד הם פסולים לבית המקדש, הם יכולים יותר להטליע, ולכן לא מביאים אותם יותר לצורך המערכה, לצורך הקורבנות בבית המקדש, ולכן מדברי רבי אליעזר הגדול מצינו למידים שיום 15 באב הוא יום שהפסיקו לכרות עצים למערכה. רק רבי אליעזר הגדול לא אומר שזה יום טוב בגלל זה, אבל הגמרא מסתייעת מדברי רבי אליעזר הגדול ואומרת, אתה רואה? סימן שזה יום טוב גדול, יום שפסקו עצים מלכרות למערכה. ואז הגמרא מסיימת ואומרת ככה, אמר רב מנשיה וקראו לי יום תבר מגל, קראו ליום הזה יום שבירת המגל. עד כאן
הגמרא שנוגעת לענייננו. אלה הם הרשימה, זוהי הרשימה של המאורעות המיוחדים שאירעו ביום 15 באב, שלכן כל אחד מהחכמים טוען, זוהי הסיבה שגרמה ליום טוב המיוחד הזה. יש איזה משהו משותף בכל הימים הטובים שאירעו, לעומת הטעם האחרון, שכל הטעמים, גם ביטל יום שקלו בו מתי מדבר, יום שביטל הושע בן נעלה את המחיצה לעלות לרגל, יום שניתנו הרוגי ביתר לקבורה, כל הטעמים האלה הם הסברים שאירע בו איזה אירוע מאורע חיובי ומועיל לעם ישראל, או יום שבו מילאו איזשהו חיסרון כלשהו, יום שבו הותרו השבטים לבוא זה בזה, יום שהותר שבט בנימין לבוא בקהל. אנחנו מבינים שהיום הזה הפך להיות יום טוב, בגלל שהיום הזה היה יום שהוא מאורע חשוב לעם ישראל. אבל לגבי הטעם האחרון, יום שפסקו מלכרות עצים למערכה, מה המעלה המיוחדת, איזה טוב יש בזה שהפסיקו להכין עצים למערכה, עד כדי כך שזה הפך להיות יום טוב, עד כדי כך שזה הפך להיות יום טוב שווה ליום הכיפורים. ביום הזה יפסיקו לעבוד למקדש. אז מדוע היום הזה הופך להיות יום טוב? ועוד רב מנשיה, בסוף הגמרא, מוסיף שביום הזה זה יום כזה מיוחד. ההפסקה הזאת של העצים למערכה היא יום כזה מיוחד, שקראו לזה, ליום הזה יום עם שם מיוחד, יום שבירת המגל. מה מיוחד ביום הזה? התמיהה מתחזקת עוד יותר, כי כשאנחנו רואים שהגמרא מביאה כהוכחה את רבי אליעזר הגדול שאמר, שלא היו קורטים עצים למערכה בגלל שתשש כוחה של חמה, אז יוצא כאן שעובדה שהטבע נחלש, יש איזה מחסור כלשהו בטוב שהטבע מביא, הטבע נחלש, זה מביא איזה משהו טוב שעכשיו יש עצים למערכה, עצים עכשיו מכאן ואילך לא יהיו עצים שלא יהיו יבישים למערכה. זה נשמע מאוד מאוד מוזר, כאילו אנחנו עושים יום טוב מחולשה של דבר טוב שקיים בטבע, ממש ממש פלא. אבל מה שכן אנחנו רואים מהסגנון ומהצליל של הגמרא, שהעובדה שגם רבה וגם רבי יוסף, שניהם, אמרי תרוויו, אמרו את זה יחדיו, וגם רב מנשיה, ואפילו רבי אליעזר הגדול, שאומנם לא אומר במפורש שזה הסיבה של היום טוב, אבל הוא מציין את היום הזה, שיום הזה פסקו מלכרות עצים למערכה בגלל שתשש כוחה של חמה, נראה שהטעם הזה, בשונה מכל הטעמים, הוא טעם עיקרי יותר, הוא טעם חשוב יותר לשמחה המיוחדת של 15 באב, לכל הפחות הוא יותר מהטעמים האחרים, למרות שכל אחד אמר את מה שהוא שמע מרבו, אז יש כאן עוד כל מיני דעות, ויש כאן אולי עוד כל מיני רבים, אבל מהסגנון שהגמרא מביאה את זה, נראה שזה הטעם העיקרי והטעם החזק ביותר. והשאלה שנשאלת לי, מה כל כך מיוחד ביום טוב הזה? למה הפסקת העצים לצורך, הפסקת קריטת העצים למערכה, מייצר יום טוב? רבינו גרשום, בפירוש שלו על הגמרא, לא על הגמרא במסכת תענית, אלא על הגמרא במסכת בבא בתרא, גם שם מופיע הנקודה הזו, אומר רבינו גרשום שהחשיבות של היום טוב הזה שפסקו עצים, פסקו מלכרות עצים למערכה, כי כשהם היו עסוקים בקריטת עצים, אז הם היו עסוקים ולא יכלו ללמוד תורה. באותו יום שהם פסקו, הם יכלו ללמוד תורה, ולכן היום טוב הזה הוא יום מיוחד שאפשר לחזור ללמוד תורה. הרשב"ם, רבינו שמואל בן מאיר, גם הוא במסכת בבא בתרא, אומר לו, אומר באותו יום שפסקו, היו שמחים לפי שביום הזה עשו השלמה של מצווה. מצווה הוא שלמה. המעלה הזו שהפסיקו לכרות את העצים קשורה בהשלמת המצווה, מצינו בעניינים אחרים גם כן, כאשר הם משלמים נגיד את התורה, משלמים בשמחת תורה, השלמה של לימוד התורה, עושים איזשהו עניין של שמחה של מצווה לרגל השלמת המצווה, אותו דבר גם כאן, פסקו מלכרות עצים למערכה, ולכן עכשיו מכאן ואילך זה זמן שהוא, לא מכאן ואילך, היום הזה הוא יום שמח, יום מיוחד, שביום הזה אנחנו השלמנו ברוך השם את המצווה. דבר ראשון, יש לנו
על מול שני הפירושים האלה אפשר להבין דווקא את רבינו, את רבינו שמואל בן מאיר הרשב"ם, שהוא לא סובר כמו רבינו גרשום, שניהם כמובן מהראשונים, אבל אפשר להבין מדוע הוא לא מסכים איתו. כי לפי ההסבר של רבינו גרשום, שהעניין הוא שעכשיו התחילו ללמוד תורה, אז לא כתוב את זה בגוף הגמרא, העיקר חסר מהגמרא. הגמרא הייתה צריכה להגיד, מכאן ואילך היו עוסקים בתורה. לא כתוב את זה. רבה ורב יוסף דאמרי תרוויו, אמרו שניהם, יום שפסקו מלכרות עצים למערכה. זה היום טוב. אוקיי, ומה היום טוב? הגמרא הייתה צריכה להמשיך. ומכאן ואילך יכלו ללמוד תורה. ומעניין, בהמשך הגמרא מיד מופיע שם במסכת תענית, לא במסכת בבא בתרא, במסכת תענית, מופיעים ההמשך, שמכאן ואילך יש, הלילה מתחיל להתארך יותר, ואז תשש כוחה של חמה, הלילה מתחיל להתארך יותר, ואז מתחילים לעסוק בתורה, במי שמוסיף, מוסיף, יוסיפו לו חיים על, על, על שנותיו. והגמרא מתחילה לדבר באמת בהמשך על לימוד התורה, אבל מה לימוד התורה מהיום הזה ואילך, אבל זה נראה שזה מאמר חזל נפרד, ולא לא שזה, לא שאלו הם דברי רבה ורב יוסף. כמובן, מהיום הזה הלילות הופכים להיות ארוכים יותר, ואפשר יותר לעסוק בתורה, אבל הדבר ראשון, העניין הזה, ויש כאן עניין נוסף, מה שרשבינו גרשום אומר שעשו שמחה מזה שהתחילו ללמוד תורה, זה אולי דבר שהוא נוגע רק לאותם קורטי העצים. מהלשון בגמרא נראה שזה יום טוב לכולם, לא רק לאותם קורצי העצים בלבד. לעומת זאת, לפי הפירוש של הרשב"ם, דווקא כן מובן, מהיום הזה השלימו את העניין של, יש כאן מצווה שהוא שלמה, אז אמנם קורצי העצים הם אלה שהשלימו את המצווה, אבל כולם ביחד עכשיו שמחים בשמחת המצווה שהוא שלמה. וכמו שאנחנו רואים לגבי סיום ספר תורה, שמישהו אחד מסיים וכולם משתתפים איתו, עושים שמחה לגומרה של תורה, כולם שמחים ביחד. בכל אופן, יש כאן לכאורה איזשהו יתרון בפירוש של הרשב"ם על הפירוש של רבינו גרשום, וגם יש כאן יתרון נוסף, לא סביר לומר שיקבעו יום טוב ושמחה שמתבטא בזה שיש איזשהו, המצווה הזו של כריתת עצים הייתה עושה איזה פגם, לא יכלו ללמוד תורה, וכעת ברוך השם אפשר ללמוד תורה. כאילו, תוך כדי אנחנו כאן נותנים איזושהי עוקצנות למצווה הזאת, ואומרים, המצווה הזאת יצרה ביטול תורה, ואנחנו שמחים שהפגם הזה כעת הושלם. קצת נשמע, קצת לא כל כך סביר, ולכן, לכאורה, הפירוש של הרשב"ם הוא פירוש יותר מתקבל על הדעת לכאורה. למרות שבאמת צריכים להבין את הפירוש של רבינו גרשום, אבל גם הפירוש של הרשב"ם טוען ביור. אנחנו עושים שמחה גדולה ומצווה גדולה לשמחה שגמרנו את התורה. אוקיי, אבל לכן זה עד כדי כך לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים? בסדר, אז אנחנו עושים מצווה, וזו מצווה גדולה. למה, מדוע כריתת העצים שהוא שלמה עם מצווה כל כך גדולה? זה באמת מצווה. לכאורה זה, א', לכאורה זה לא כל כך מצווה, זה הכשר למצווה. מכינים עצים שיוכלו להקריב קורבנות על גבי המזבח בעתיד. זה הכשר מצווה, זה לא כל כך מצווה. ונגיד אפילו שמדובר על מצווה ממש, ולא הכשר מצווה. זה מהופך להיות כזה יום טוב שלא היה יום טוב כמוהו. לא מצאנו כזה דבר בסיום של מצוות אחרות. אז זה צריך גם כן להבין את זה. אחרי זה הסיומת של רב מנשיה, גם היא דורשת ביור. רב מנשיה אומר, אחרי שהגמרא מביאה, רבה ורב יוסף אמרו שהיום הזה הוא יום שפסקו מלכרות עצים למערכה, ומביאים את הסיום מרבי אליעזר הגדול, שמספר לנו שתשש כוחה של חמה מ-15 באב, ואז מגיעה הגמרא ומסיימת. רב מנשיה אמר, וקראו ליום תבר מגל. קראו ליום הזה יום שבירת המגל. אז הבעלי התוספות, גם הם מהראשונים, מה הם מסבירים? שמונעים מלכרות עצים למערכה. כאילו נאמר, קראו ליום הזה יום שבו נפסקה כריתת העצים למערכה. מכאן ואילך לא צריכים את המגל יותר. לא צריכים אותך יותר, אומרים למגל. We don't need you. אנחנו לא צריכים אותך. שבירת המגל. שבירת המגל זה כמו שבירת הקופות. כאילו לא צריכים יותר. ככה מסבירים בעלי התוספות. אבל הרשב"ם טוען לא, הרשב"ם אומר יום שבירת המגל, לקחו את המגל ופשוט שברו אותו,
שברו את הקרדומות, לקחו את כל הברזלים שבהם השתמשו לכריתת העצים, ושברו אותם, אנחנו לא צריכים אותם יותר. השאלה שנשאלת היא, האמת היא שלכאורה יותר נראה באמת כמו הפירוש של הרשב"ם, כי זה דברי, זה המשמעות הפשוטה בתרגום לעברית של המילה, יום תבר מגל, לא יום בטל המגל, או פסק המגל, אלא יום תבר המגל, יום שבירת המגל, שבירת הגרזן, אז באמת נראה באמת שהפירוש הוא באמת ככה בפשטות, שבאותו יום שברו את המגל, וגם אם נאמר שבאותו יום רק, כמו שהתוספות אומר, יום שבו נשבר המגל במשמעות של הפסיקו יותר, מה מחדש כאן רב מנשי על דברי רבה ורב יוסף? רבה ורב יוסף אמרו, יום שפסקו מלכות עצים למערכה. אומר רב מנשי, וקראו ליום הזה, יום שבו שבירת המגל, יום שפסקו מלכות עצים. הרבה יותר מסתבר כפירושו של הרשב"ם, שאומר יום שבירת המגל כפשוטו, במשמעות, לא במשמעות שהם מונעים מלכרות העצים למערכה יותר, אלא פשוט כפשוטו, נשברו הקרדומות. אולי זה באמת הסיבה שהרשב"ם לא סבר כפירוש של בעלי התוספות. הוא אומר, מה זה שבירת המגל? שבירת המגל לפי בעלי התוספות, לא נותנים יותר לכרות העצים למערכה? אוקיי, אז היום הזה הוא לא יום שבירת המגל. מכאן ואילך, תתווה באב, תזיים באב, יוזיים באב, וכך הלאה והלאה, עד חודש ניסן, לא ייתנו, מונעים מלהשתמש עם המגל. היום הזה הוא לא יום שבירת המגל. לכן אומר הרשב"ם, יום שבירת המגל כפשוטו, באותו יום נשברו הקרדומות. כלומר, רב מנשי בא ואומר, זה לא רק שבאותו יום הפסיקו לכרות עצים למערכה, אלא עשו פעולה נוספת. באותו יום שברו את המגל שבו קרתו את העצים. אבל השאלה שנשאלת היא, מה כל כך מיוחד בשבירת הקרדומות? מה כל כך מיוחד עד כדי כך שהיום הזה קיבל שם? קראו ליום שבירת המגל. בכלל, למה צריך לשבור? אין צורך לשבור, בל תשחית. מילא שלא נשתמש במגל הזה לצורכי חול ורק לצורכי המקדש, אפשר להבין. בסדר. אבל אפשר להבין שאפשר לגנוז את זה, אפשר לשמור את זה לשנה הבאה. למה אנחנו אומרים שזה יום שבירת המגל פשוט לשבור כפשוטו? בדוחק יכולנו לומר שאי אפשר להניח אותו הרבה זמן עד שנה הבאה, כי אולי עד יצטרכו לתקן אותו עוד הפעם. ולכן, ויש כלל שבענייני המקדש אין עניות במקום עשירות, ולכן אי אפשר לכרות בו עצים גם לדברים, אי אפשר להשתמש בו לדברים אחרים לבית המקדש, אל יצטרכו לתקן את זה, ככה יכולנו לא לענות בצורה דחוקה. אבל אחרי הכל, למה צריך לשבור את זה? אפשר להניח את זה, אפשר לגנוז את זה, יש... בגדי הכהן הגדול, כתוב והניחם שם שבסיום העבודה של הכהן הגדול גונזים את זה. לא כתוב ששורפים את זה או זורקים את זה. אפשר לשים את זה בגניזה. ההסבר הוא, לכל השאלות האלה, הוא שבעצם יש כאן עניין מאוד מאוד גדול. המשנה באה ואומרת, במשנה, לא בגמרא, במשנה נאמר, אמר רבן שמעון בן גמליאל, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. איפה זה מופיע? במשנה במסכת תענית, בסוף המשנה, בסוף המסכת. שם מדברים לפני כן על 9 באב. 9 באב זה יום אבל, שאין בשנה יותר יום אבל מאשר 9 באב. ואז באה המשנה ואומרת שהצד ההופכי, הנגדי לאבל של 9 באב, הוא היום טוב הגדול של 15 באב. אז כנראה צריך לומר שהטעמים האלה, כל הרשימה הזאת של הטעמים שמופיע בגמרא, זה לא רק טעמים על דברים שהראו ביום הזה ספציפית, אלא זה דברים שהם גם הראו ביום הזה וגם הם עניינים מנוגדים והופכיים מהמאורעות שהראו בתשעה באב. למשל, יום שקלו בו מתי מדבר, זה למעשה ביטול יום 15 באב, למעשה מבטל את אותה גזירה של מתי מדבר שימותו במדבר אחרי חטא המרגלים שהיה בתשעה באב. יום שניתנו הרוגי ביתר לקבורה, זה מנוגד לדברים שקרו בתשעה באב. מה קרה בתשעה באב? נלכדה העיר ביתר. כמה שנים מאוחר יותר אחרי חורבן בית המקדש השני, נלכדה העיר ביתר והיה שם הרג המוני רחמנא ליצלן, ו...
ביום 15 באב הם ניתנו לקבורה, והביזיון הגדול נפסק. גם לגבי הטעמים האחרים, הטעם שהגמרא אומרת יום שהותרו השבטים לבוא זה בזה, מכאן ואילך אפשר להתחתן, הגמרא הרי בתורה, בתורה נאמר בפרשת מסעי, ולא תיסוב נחלה ממטה למטה אחר, איש במטה אבותיו ינחלו, כל אחד יגור בשבט שלו, ובעד יום הזה הותרו השבטים לבוא זה בזה, שלמעשה הכניסה לארץ ישראל וההתיישבות בארץ ישראל הופכת להיות התיישבות מושלמת יותר. כאן ואילך כל אחד יכול לגור איפה שהוא רוצה, כל עוד חל האיסור שלא תיסוב נחלה, אז כל חלק שהיה חייב להישאר בשבט שלו, ואז לגבי החלק אחד, לחלק לשבט השני אין כל כך בעלות, ואותו דבר אצל כל שבט ושבט, ומכאן ואילך, כשבטל האיסור הזה, אז יש בעלות שלמה בכל חלק וחלק, כל יהודי יודע, החלק שלי והחלק בכל מקום ומקום בארץ ישראל יש לנו בעלות מושלמת. זה קצת מזכיר את לכאורה זה קצת מזכיר את ההבדל שבין ירושה לבין מתנה. הבעלות של בני ישראל על ארץ ישראל יכולה להיות בשתי כיוונים, או באופן של ירושה, שמתי מסתיימת פעולת הירושה, כשמחלקים אותה ליורשים. אז כאן ההדגשה היא יותר שהחלק הזה מגיע ליורש הזה, והחלק הזה מגיע ליורש האחר. זה השלב הראשון בכניסה לארץ ישראל. שמה? שכל חלק וחלק קיבל את החלק המסוים והפרטי שלו. אבל מצד העניין של המתנה שבארץ ישראל, שהקדוש ברוך הוא נותן את ארץ ישראל לעם ישראל, במתנה כל הנותן נתינה איזה בעין יפה הוא נותן, אז הוא נותן את הכל ובצורה מושלמת, ואז אפילו כשיש את ואז יש שלימות בעניין הזה, כאשר השבטים הותרו לבוא זה בזה, וכל אחד יכול לגור איפה שהוא רוצה, וזה מתגלה ביום 15 באב, ואז למעשה יש כאן שלימות בכניסה לארץ ישראל, שלא כמו 9 באב שעצר את הכניסה לארץ ישראל ואמר, אתם לא תיכנסו לארץ במשך 40 שנה, ואז למעשה גם הטעם הזה הוא טעם שהוא הופכי ומנגד ל9 באב. ולמרות שבתשעה באב עצמו יראו הרבה אירועים קשים לאבותינו, מה היה האירוע הראשון והעיקרי שממנו השתלשלו כל שאר האירועים? אותה מה שאמרנו, הגזירה שגזרו, נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ וימותו במדבר. ולכן, מכיוון שעיקר התענית היא סביב ככה זה הטעם הראשון. ובפועל, למרות שזה הטעם הראשון, עיקר התענית היא לא על זה. בפועל, למרות שההתחלה והיסוד לכל הנפילה והירידה הגדולה של 9 באב התחילה ממתי מדבר, וזה היסוד להכל, ובכל זאת, על מה אנחנו בעיקר מתענים בתשעה באב, ועל מה אנחנו מתאבלים? על חורבן בית המקדש שאירע ביום הזה. לכן, עכשיו נבין את מדוע הגמרא מבינה שהטעם העיקרי ללא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב, מהו הטעם העיקרי? יום רבה ורבי יוסף דאמרי תרוויו, וכמו שאמרנו מקודם, מהצליל של הגמרא נראה שזהו הטעם העיקרי, יום שפסקו מלכרות עצים למערכה. העניין הזה קשור לבנייה ולקיום של בית המקדש, שזה ההפך מחורבן בית המקדש. כמו שאמרנו שהטעמים האחרים זה הסברים על ההופכיות מתשעה באב כיום שבו נגזר על אבותינו לא להיכנס לארץ, כאן עכשיו אנחנו נדבר שיום שפסקו עצים ממליחות עצים למערכה, זה למעשה ההופכי לעניין החמור שאירע בתשעה באב של חורבן בית המקדש. מה היה בחור? וזה הטעם העיקרי. ולמה זה הטעם העיקרי? כי זה עיקר הירידה של תשעה באב בימינו גם אז. עיקר העניין הוא החורבן. לכן עיקר ועיקר השמחה והעלייה הוא בטעם העיקרי ההופכי לחורבן. ומהו הטעם העיקרי וההופכי? היום שבו פסקו עצים להרחק, כמו שמיד נסביר. אבל כהקדמה קצרה, מה קרה בחורבן בית המקדש? בחורבן בית המקדש היו למעשה שני עניינים. דבר ראשון, בית המקדש נחרב, אין בית מקדש, ואין עבודות בבית המקדש. זה עניין אחד. דבר שני, שהוא למעשה הדבר הראשון, הסיבה לחורבן. בבית שני, הסיבה לחורבן, שהוא הרבה יותר חמור
הגמרא אומרת שחורבן בית המקדש השני חמור לנו הרבה יותר מחורבן בית המקדש הראשון. מה הסיבה? הסיבה היא מפני שהייתה בו שנאת חינם, כמו שאומרת הגמרא במסכת יומא. עכשיו נבין שהניגוד לשני העניינים האלו, הן למה שקרה ביום הזה, חורבן בית המקדש, אין בית מקדש, ואין בסיבות שגרמו לחורבן הזה, ב-15 באב התרחשו, התרחש הניגוד לשני העניינים האלה. ומה? אמר רבה ורב יוסף דאמרי תרוויו, יום שפסקו מלכרות עצים למערכה. למה באמת? למה ביום הזה שפסקו עצים מלכרות המערכה, זה הניגוד לחורבן בית המקדש ולסיבות שגרמו לחורבן בית המקדש? נקודת הדברים היא כזו. כריתת העצים למערכה היא למעשה מאפשרת את ההקרבה של כל סוגי הקורבנות במשך כל השנה. קורבנות יחיד, קורבנות יחיד של אנשים פרטיים שצריכים להביא קורבן בגלל איזשהו חובה כלשהי, או נדר, או נדבה, או סיבות כלשהם, אשם חטאת, כל מיני סיבות. וגם קורבנות ציבור ששייכים לכלל ישראל, שכל יהודי ויהודי יש לו חלק בקורבנות הציבור האלה, כולל היחיד שמתכפר בעקבות הקורבנות האלה. קריטת העצים אפשרה את העניין הזה. הן את קורבנות הציבור, והן את קורבנות היחיד. אז למעשה יוצא שפעולת קריטת העצים היא במהות הכי נעלה, שעד המצווה היא הרבה יותר גדולה. גם העני לא יודע ממי הוא קיבל, וגם הנותן לא יודע למי הוא נתן, שזה אחת המעלות הגדולות ביותר. כאן יהודים באו וקרטו עצים, והביאו אותם למקדש, אף אחד לא ידע מי קרת מה, ואותו אני שעכשיו צריך להביא את קורבנותיו, את נדרו, את נדבותיו, אז צריכים עצים למערכה. מאיפה הוא משתמש בעצים? באותם עצים שמישהו קרת, הוא אפילו לא יודע מי זה. אז זה ממש מצוות הצדקה ברמה הגבוהה ביותר. ולא סתם צדקה, צדקה בעניין של קורבנות. זה צדקה גם בכמות, פשוט צדקה גדולה מאוד עבור כל ישראל, וגם עבור יחידים מעם ישראל, מאפשרת קורבנות ציבור ומאפשרת קורבנות יחיד, וגם זה סוג אחר של קורבן מצוות הצדקה, בלי, לולי קריטת העצים עד 15 באב, לא יהיו עצים. כלומר, כאילו נאמר ככה, לו לא היינו עומדים בזמן, בקצב, וקורטים עצים, לא יהיו עצים במערכה. לכן, עכשיו נבין שהגמרא, רבא ורב יוסף מביאים סיוע מ... רבי אליעזר הגדול. מה רבי אליעזר הגדול אמר? דתניא, רבי אליעזר הגדול אומר, מ-15 באב ואילך, תשש כוחה של חמה, ולא היו קורטים עצים למערכה. לכאורה נבוא ונשאל, מה חשוב הסיבה להפסקת העצים? הפסיקו לעשות עצים. למה אנחנו צריכים לדעת את הסיבות לעניין הזה? אלא מה, עד רבה, מ-15 באב תשש כוחה של חמה, אין, לא יהיו עצים ראויים למערכה. אז כל מי שעכשיו עבד עד היום הזה, וביום הזה למעשה גמרנו את זה בצורה מושלמת, ויצרנו שיש אפשרות להביא עצים. אין אפשרות אחרת יותר מאוחר. ולכן כאשר השגנו את השלימות של הבאת העצים האלה, שיאפשרו את הבאת הקורבנות בצורה מושלמת, אז למעשה מאפשרים את השלימות האמיתית של בית המקדש. שמה עניינו של בית המקדש? אומר הרמב״ם. מה התפקיד של בית המקדש? ההגדרה, בהגדרה, מהו התפקיד של בית המקדש? להיות בית להשם, להיות מוכן, להיות מקריבים עליו קורבנות. זה התפקיד העיקרי והיסודי של בית המקדש. זה מחלוקת שלמה בין הרמב״ם לרמב״ן. מעניין מה יאמר הרמב"ן, אבל בכל אופן הרמב"ם אומר, בית המקדש הוא בית להיות מוכן להקריב קורבנות. אז זה נעשה מושלם, בצורה מושלמת, ביום 15 באב, אז הפסיקו לכרות את העצים, ואז הבית הוא באמת מוכן להיות מקריבים עליו קורבנות, ולא סתם קורבנות, קורבנות יחיד וקורבנות ציבור, וזה יהיה לנו למשך כל השנה, עד חודש ניסן, כל הקורבנות שיבואו עד חודש ניסן, הבא עלינו לטובה, ולכן, זה יום גדול מאוד, וזה היום העיקרי, וזה הניגוד ליום 9 באב, חורבן בית המקדש, וגם לסיבות שגרמו לחורבן בית המקדש, שנאת חינם פה, זה אהבת חינם וצדקה ברמה הגבוהה ביותר. אז זה
מוסיף רב מנה, עכשיו נבין את כל סדר הדברים בגמרא. בהתחלה הגמרא אומרת את הניגוד, הניגוד שאירע בחמישה עשר באב לעניינים השליליים שאירעו בתשעה באב, שהיו קדמו לזה, שזה היה מתי מדבר וגזירת המרגלים וכו' וכו'. אבל זה לא הרי הטעם העיקרי לאבל שלנו כיום. זה אולי גרם את זה, הביא את זה מלכתחילה, אבל זה לא הטעם העיקרי. מהו הטעם העיקרי לאבל שלנו? חורבן בית המקדש. אז הניגוד לחורבן בית המקדש הוא ההשלמה הזו של העצים לצורך הקורבנות, שזה היסוד העיקרי לבית המקדש. אז זה מוסיף רב מנשיה, ואומר את המילים האלה. וקרו לי יום תבר מגל, על ידי ההפסקה הזו של קריטת העצים, מתחדש כאן עוד עניין. יש כאן עוד עניין בשלימות של המזבח. כאילו אומרים למזבח, מזבח, מזבח, עכשיו אתה יכול לעשות את התפקיד שלך בצורה המושלמת ביותר. ומהו התפקיד של המזבח? התפקיד של המזבח הוא להאריך ימיו של אדם. הגמרא אומרת ככה, יש איסור שהברזל ייגע באבני המזבח. והגמרא, ואז האבן, לו יצויר שיש אבן מסוימת, שברזל נגע בה, האבן נפסלת, אי אפשר לבנות אותה למזבח. והמשנה אומרת את ההסבר, את הנימוק, הברזל נברא לקצר ימיו של אדם, והמזבח נברא להאריך ימיו של אדם. אז כשרב מנשיה אומר, קרו לי יום תבר מגל, כוונו לומר שביום הזה, אולי באמת בפועל שברו את הקרדומות, אבל המעלה של היום הזה הוא שבו הפסיקו לכרות עצים למערכה, זה לא רק סוג של הכשר מצווה, שמכאן ואילך יש לנו את כל העצים לצורך הקרבת הקורבן. זה לא רק הכשר מצווה, שעכשיו כבר לא משתמשים, ועכשיו כבר לא משתמשים יותר במגל, המגל הזה הוא בטל. לא! ברגע הזה עכשיו המזבח יכול לעשות את העבודה שלו בצורה המושלמת ביותר. ומכיוון שהמזבח ותכליתו של המזבח להאריך ימיו של אדם, אז אומרים למגל לא צריכים אותך יותר, ושוברים אותו. נשברו הקרדומות, אומר הרשב"ם. מה פירוש נשברו הקרדומות? אין יותר, המזבח מכאן ואילך יעבוד יותר טוב להאריך ימיו של אדם. וזה עכשיו מובן מדוע הגמרא מיד מביאה לאחר מכן את העניין הזה של לימוד התורה, שזה כאילו בימינו, לאחר רובן בית המקדש, בימינו מתשעה עשר ובאה ואילך, מי שיוסיף, יוסיף בלימוד התורה, ויוסיפו על חייו ושנותיו. ולכן בכל אופן שברו את הקרדום שהוא ברזל, כפשוטו, מכאן שמכאן ואילך, הברזל הוא לא משמש יותר לכריתת, אין צורך, כל תפקיד הברזל כאן הוא רק לכריתת העצים כדי שיהיה מזבח, והמזבח יאריך ימיו של אדם. מכיוון שכעת המזבח יהיה בפול ג'אב, אז ממילא בעבודה המלאה שלו, ממילא אין צורך במגל הזה. אז מה נשאר למגל? רק התכונה ההפוכה שלו. מה התכונה ההפוכה שלו? לקצר ימיו של אדם, נשבור אותו, ולכן זה לא בל תשחית. כי בל תשחית זה רק כאשר אנחנו עושים דבר שזה דרך השחתה וקלקול. אבל פה זה בעצם דרך תיקון, כי אנחנו מביאים כאן את התיקון המלא של הברזל בעצמו. כל תפקיד הברזל הוא לגרום בסופו של דבר שיהיו עצים, והעצים האלה יקריבו אותם על גבי המזבח, והמזבח מאריך ימיו של אדם. ולכן כרגע כשהברזל והמזבח הולך לעבוד בצורה מושלמת, והכל הכל מוכן, ממילא יום תבר מגל כפשוטו. לפי כל זה נבין מה בפועל הסיבות של יום 15 באב. למדנו עד הטעם העיקרי של רבה ורב יוסף שאמרו שזה יום שבו פסקו מלכות עצים למערכה, שזה הניגוד לחורבן בית המקדש, והסיבות שגרמו לחורבן בית המקדש. ומה בפועל עשו ביום הזה? אז זה אומר את המשנה, שבפועל בעקבות זה שזה יום טוב, אז גרמו תיקון לכל העניין הזה של החורבן. לכן אומרת המשנה, בנות ירושלים היו יוצאות ביום הזה וחולות בקרמים, והן היו עושות את זה בצורה כזו שזה לא היה בלי התחשבות בכל ההבדלים שיש בין אישה לחברתה, יפיפיות, מיוחסות, מכוערות, כולם היו, הגמרא נכנסת לפרטים האלה ואומרת, כולן היו רוקדות במקום, במחול אחד, בשלום ובאחדות וברמה גבוהה של דביקות בקדוש ברוך הוא, היו כולם לבושות בגדי לבן שאולין,
לא לבייש את מי שאין לו, וכמו שהגמרא הייתה מסבירה שכל אחת, גם מי שהיה לה, הייתה צריכה לקבל מחברתה. בת מלך שהייתה באה לרקוד שמה בקרמי שילו, הייתה צריכה לקחת בגדי לבן שאולי מבת כהן גדול. ובת כהן גדול הייתה צריכה לקחת בגדי לבן שאולי מבת הסגן. כל אחת מבקשת ממי שהיא כביכול שייכת כאילו לרמה נמוכה יותר, כדי לגרום לשלום ולאחדות, ההיפך הגמור מהסיבות שגרמו לחורבן, שזה היה שנאת חינם, וזה היה התיקון. אז זה מהמשנה מסיימת ואומרת בגמרא, לא במשנה, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים, והוא יושב ביניהם בגן עדן, וכל אחד מראה באצבעו ואומר, אמר ביום ההוא, הנה אלוקינו זה, אז יש שלימות והתאחדות בין כולם, כל עם ישראל ביחד, כל עם ישראל צדיקים, וביום ההוא, אז יש שבירת המגל כפשוטו, כמו שהנביא אומר, חיטטו חרבותם לעיתים, לא יישא גוי על גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה, ועד יהיה להאריך ימיו של אדם, יהיה אריכות ימים ושנים אצל כל עם ישראל, בתחיית המתים, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר, ועמך כולם צדיקים, כולם יתלו חלק במחול הגדול הזה, שאותו הקדוש ברוך הוא עתיד לעשות, ושכל זה יהיה במהרה בימינו, אמן ואמן.